לומדים משוואות, לומדים שורשים, לומדים בריבוע, לומדים yes, no, we, me, we, she, he, we, ti. תלמד אותו איך מתנהגים. מלמדים ילדים עם הכל, רק לא מוסר וערכים. רק לא איך להתנהג למבוגרים בכביש, איך להתנהג למבוגרים בכללי. הכל מלמדים היום, אנו, הכל מלמדים. לא מפספסים כלום. ברוך השם, מלמדים אותם חינוך מיני, מלמדים אותם הורות חד-מינית, מלמדים אותם היום, השתבח שם מולד, הכל השתבח שם מולד. הכל מלמדים אותם, היסטוריה, גיאוגרפיה, מדעים, אומנות, ספורט, הכל, כל מה שיוונים מלמדים אותם. כל מה שיהודים מוקצה. ילד היום גודל, הוא יודע מה זה מוסר? ילד היום גודל, הוא יודע מה זה כיבוד הורים? ילד היום גודל, הוא יודע מה זה אבא ואמא שווה אלוקים. ילד יודע מה זה היום, מה זה האסון שהוא מביא על עצמו בזה שהוא מר חס ושלום, מרים ידיים. אתם יודעים איזה, בוא תשמעו, אני אקריא לכם. ואל תרים זרועך על שומבר ישראל להקותו, כי הסותר לאו של חברו, כאילו סותר לאו של שכינה. אפילו אח אמך משחק איתו בקסטם, נותן לו כף על הפנים. והכיב לו בלוע, אפילו טיפה עשה לו כואב, כאילו הרביץ לקדוש ברוך הוא. יש איזה מישהו שמרצה את זה אצל הילדים היום בבית ספר? אתם יודעים כמה מכות ואלימות יש בבתי ספר? אתם יודעים כמה אלימות יש בבתי ספר החולניים, החילוניים? ילדים מרביצים אחד לשני, ילדים מרביצים למורים, מפנשרים למורים את הגלגלים. פעם מורה נכנס לכיתה, הילדים היו עומדים בפניו. היום מורה נכנס לכיתה, הוא עומד בפני הילדים מהפחד. פעם מורה היה אומר מילה, זה היה קודש, כאילו אבא אמר. היום מורה אומר מילה, והילד עושה לו, שתוק, שתוק, הוא אומר לו, כדאי לך לשתוק. היה כבוד למורים. תראו לכם, מפה זה מתחיל, שאין כבוד למורים, אחר כך אין כבוד להורים, אין כבוד לגדולים, אין כבוד לזקנים, אין כבוד בחיים, כי אין כבוד מהדברים המינימליים. תבוא לרוסיה. תבוא לרוסיה של פוטין, לא יהודי, גוי, תבוא. ההוא שמשחק עם נמרים. תבוא לרוסיה. תראה ילדים ברוסיה, גויים. גויים. בושה שאני אומר את זה. אתה בא לרוסיה היום, היום, 2023 רוסיה. מורה נכנס לכיתה, אנשים, ילדים עומדים, עושים לו כבוד. פה ישראל 2023, מורה אין לו ערך, מורה אין לו כבוד. המורים היום צריכים הם לאכול כדורים, להירגע מהילדים. מה קרה לך? היום מורה בית ספר זה אדם מסכן. מדברות איתי סייעות, סייעות אחרי השיעורים שלי. סייעת באה אליי, אומרת לי, יש לי ילדים בני 7, 8, עושים לי את המוות. אומרת, לא שווה כל סכום שאני מקבלת, את המוות עושים לי. אני מבקש מהם, רק, לפחות, אל תציקו, מי, יורקי, איזה התנהגות. עכשיו, אתה רוצה לחנך, מחר יגידו, הרבצתי. אתה בא להורים, אומר, הורים, הילדים שלכם מתנהגים יפה. סתמי, נחליף אותך, נעיף אותך, מי, אני בא לתקן לכם את הילד. בא לסבר לכם שהילד מתנהג לא יפה. לא בנה, לא בצורה נאותה. לא רוצים פה חינוך. לא רוצים פה יהדות. לא רוצים פה מידות. לא רוצים פה דרך ארץ. רוצים פה את כל הדרכים. רק לא דרך ארץ שהיא קדמה לתורה. לא רוצים את זה. אנשים נהיו רעים, אנו. פעם היה משפט אצלנו בבית, כסף זה לא הכל. אני רוצה להגיד לכם שהיום לצערי אצל אנשים, כסף זה לפני ואחרי והכל מהכל. רוצחים בשביל כסף, הורגים בשביל כסף, מוכרים סמים אחד לשני בשביל כסף. בשביל 120 אלף מכרו את הנשמה שלהם, רבו בבית משפט. קילל את אשתו של אח שלו ואמר לה, איך חתיכת זריה, בשביל מה? ולא תגיד ילדים קטנים, בני 49, 52, 55, אחים שכל החיים ישבו ביחד בשולחן. אתה אומר לעצמך, אתה ריבונו של עולם,
היום אתה נוסע נסיעה לארצות הברית, טיול עם המשפחה, זה 100,000 שקל. בשביל טיול ויתרת על האחים שלך? בשביל איזה סכום מגעיל ויתרת על האחים שלך? גם אם היה מיליונים, שווה. אתה הרי מפסיד מישהו שאתה חי איתו בשביל משהו שלא תיקח אחרי החיים האלה. לא תיקח איתך. אנשים פה היום רואים מי שנופל שמחים. רואים עכשיו אדם מחר בית, מבסוט. ברוך השם שהוא נפל. ברוך השם שהוא מחר. איזה אנשים נהיינו? סליחה שאני אומר את זה. פעם בני אדם היו מחכים שיהיה שמחה לחבר. יהיה לו עוד אירוע. היום אם יש לו אירוע פעם שנייה בשנה, כבר אומר לך, נו מה, הוא לא מגזים, הוא לא מגזים, הוא לא מתחשב. מילא היה, אז לא היה מזמין, מה, כמה אפשר, מה. לא שמחים אחד, לא שמחים אחד למען השני. חבר שלך נכשל, חבר שלך נפל, חבר שלך מתבייש, חבר שלך מעד, אל תמטה, מה אתה, זה הכבוד שלך? שאתה רואה אדם שחבר שלו נופל והוא מרגיש שזה מכבד אותו, זה מרים אותו, זה משמח אותו, דע לך שזה הנבל הכי גדול בעולם. זה המנובל הכי גדול בעולם. זה השטן שוכן בו. אף פעם אל תאכלו לאף אחד ליפול. אף פעם, אני אומר לכם את זה, אל תאכלו לאף אחד, אל תתפללו שמישהו ייפול. אל תאכלו לו ליפול. למה? המודע שצריך להיות אצלך, שאם הוא רקוב, הוא ייפול גם בלעדיך. זכרו, האדם, עץ השדה. אדם זה כמו עץ. אם האדם הזה הוא אדם מבורך, גם אם 1,000 יגידו עליו שיפול ויאכלו לו ליפול ויקללו אותו שיפול, הוא לא ייפול. אבל אם האדם הזה הוא מקולל, הוא רקוב, הוא רקב, הרי ידוע שהאדם הוא עץ השדה. העץ לא צריך שאתה תבוא ותעשה לו פור כדי שמשהו ייפול. רקוב תמיד נופל, בלי שתתפלל על זה. רקובים נופלים, לא צריך להתפלל על זה. לכן אדם לא צריך לאחל לאחר ליפול. אדם לא צריך לבקש שאחר ייפול. אדם צריך לדעת, אל תתפלל, אל תבקש, אל תחכה. אם אתה יודע שהוא רקוב, ודאי שהוא ייפול. אז למה לך לבקש את זה? אל תתאמץ על זה. שלא תעזו להרים ידיים. ידיים זה אף פעם לא פתרון. הידיים ניתנו לברכה. ראיתם כהנים? מברכים. ראיתם רבנים צדיקים? מהידיים מברכים. ראיתם הורים טובים? מהידיים מחבקים. ראיתם הורים טובים? עם הידיים מרימים. אנשים רואים מהידיים, משפילים, מכים, מורידים, מבזים, מכים, ארורים. ידיים זה ברכה, שלא נוציא מהם את הכללה. והכללה שלהם זה מי שמרים ידיים על חברו, לכל אחד.